בבקתה שעל רגל התרנגולת או בבא יגה, מצייר הרטמן את ביתה של המחשפה הנצחית במיתולוגיה הסלאבית. בהשראת הציור הזה כותב מוסורסקי את אחד הקטעים המטורפים, הווירטואוזיים, המבעיתים שנכתבו אי פעם, המתאר את מעופה של המחשפה באפלת הלילה. האפלה הזו, בעקבות אירועים אישיים שקרו למוסורסקי עצמו, אופפת גם את חייו שלו. מעניין כיצד המוזיקה הזו של מוסורסקי תתפס בעין המצלמה. אוקיי, תגיד למצלמה שזה גם, זה פרינט גם.